איך מרימים את הצובר כשהוא נופל? יש לנו את התחנות אוטובוס, ופה את המבנה של החדר חשמל הראשון מצד שמאל. את הדלת פה קצת קשה לפתוח, צריך במשיכה חזקה, לראות שזה סגור עד הסוף, ואז במשיכה חזקה. פה יש לנו כמה לוחות חשמל. אנחנו הולכים ללוח הזה עם המנורות, פותחים אותו, ופה זה בדרך כלל מה שנופל. יש פה את הראשי, זה לפעמים גם נופל חצי רק עד הצהוב ירוק. צריך להוריד עד למטה לעוף ואז להרים למעלה. אתמול זה נפל דווקא בארון האמצעי. כאן זה גם היה על הצהוב ירוק, והיה צריך להוריד למטה ולהרים למעלה.